את זה, ולמה בעבר מלכתחילה זה עשה לי טוב ולא רע, כי זה מה שלימדו אותי, ולמה זה מה שלימדו אותי, ולמה האמנתי למה שלימדו אותי, ולמה, למה, זה, אבל שאלה שנייה שתהיה, למה זה שזכרתי את זה מעבר עדיין? למה זה גרם לי? אז מה אם זכרתי את זה מעבר? מה זה חייב אותי? מה, לא יכול להיות שאני אזכור את זה מעבר ואני אגיד עכשיו בא לי הפוך, בא לי לגרר עושה בדיוק הפוך? אולי בגלל שזכרתי מעבר שאכלתי בננה וזה היה לי טעים, אמרתי וואלה, עכשיו בא לי לנסות משהו הפוך. יכול להיות? אתה הבנת? תסביר. בכל שאלה של למה, בכל תשובה על שאלה למה, אתה תוצאות שתי שאלות חדשות. יפה. כל דבר, מה? של, כל דבר של, כל קשר של סיבה תוצאה. מה קדם לסיבה? מה הסיבה של הסיבה? והסיבה השנייה, למרות שאני יודע מה הסיבה, למה זה קרה בפועל? למה זה, למה באמת, זה גרה למה הסיבה? למה זה חייב לתוצאה? נכון. כל דבר בעולם, לא משנה איך תסובב אותו, מישהו שואל אותך, למה אתה אוהב אותה? כי היא חיכה אליי. אחד, למה היא חיכה אליך? שתיים, למה זה שהיא חיכה אליך גרם לך לאהוב אותה? באותו מידה יכולת להגיד, אם חיכת אליי, אני לא אוהב אותה. אם אתה תפעיל את המוח, אתה תמצא שזה שהיא חיכה אליך, זה יכול לגרום לך לא לאהוב אותה דווקא. זאת אומרת, אז למה בסוף אהבתי אותה? אתה הבנת? דוגמה, אתה אוהב אותה כי היא חיכה אליך. שאלה ראשונה, למה היא חיכה אליך? למה זה שהיא חיכה אליך עשה לך טוב? למה? אבל שאלה שנייה, למה זה שהיא חיכה אליך, גם אוכל לא אותה? הרי באותו מידה יכול להגיד, אם חייכת אליה, אולי היא רוצה לעשות לי רע. אז אולי נשנא אותה בשביל חייכת אליה, גם זה יכול להיות. לכן, כל תשובה שלא תינתן לשאלה למה, יהיה לה שתי שאלות. אחד, זה בפשיטות, כל פעם שיש לך משהו, אתה שואל מה הסיבה שלו, או אתה מגיע לאיזה סיבה, יש לך שתי שאלות, אחד, מה הסיבה של הסיבה? שתיים, למה הסיבה חייבה את התוצאה? זה שני הדברים. והדרך היחידה לצאת מהלופ הזה, עכשיו, וכל תשובה שתינתן לשאלה הזאת, עוד פעם יעלה שתי שאלות. כאילו אם תגיד, נגיד, מה הסיבה של הסיבה? X. למה הסיבה הזאת הבאת את התוצאה הזאת? X. אז אתה עוד פעם תשאל שתי שאלות. אחד, למה X? שתיים, למה X גרר את התוצאה? הדרך היחידה לצאת מהלופ הזה, מה הדרך היחידה לצאת מהלופ? זה שאתה לוקח את כל מה שקורה בעולם, את הכל, כולל הכל, את הכל, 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 ואתה שואל, מה הסיבה של כל הסיבות? עכשיו, זה הקשר של הסיבה הראשונה. זאת אומרת, ברמת העיקרון, כל תשובה יכולה להיות תשובה מספקת בעיקרון, אבל אם אתה רוצה להגיע לוודאות של 100%, שום תשובה היא לא מספקת. עכשיו, כדי לצאת מהלופ של הלמה, אתה בעצם צריך לקחת את כל מה שקורה, את כל האירועים שבעולם, ולשאול את עצמך למה דברים קורים. עכשיו, אם אתה, שואל אותי, למה בחרתי את זה ולא את זה? זו שאלה של ילד, ילד. אם אתה אדם בוגר, אתה לא שואל למה בחרתי את זה ולא את זה, אתה שואל... לא, בוחרים. לא, גם זה שאלה של ילד. עוד לא הבנת מה, אתה לא מקשיב, לא היית פה. למה אני רוצה? לא. למה? לא, שאלה כללית יותר, למה דברים הם ככה ולא אחרת? למה? אתה הבנת מה אני מסביר לך? כן. מה הבנת אותי? תסביר. למה המציאות כפי שהיא? ולא אחרת. אתה צריך, כן. אתה צריך לשאול שאלה כללית, לא כמו מפגר לשאול למה בחרתי את זה ולא את זה. זה שאלה של מישהו טיפש. החכם לא שואל למה בחרתי את זה ולא את זה, שואל למה בכלל המציאות היא כזו ולא אחרת, למה המציאות קיימת בכלל? למה בכלל קורה משהו? למה בכלל העולם משתנה? זה השאלה הכללית. כי כל מה שקורה לך זה חלק משהו אחר. אם תבין את הכללי, אולי תבין את הפרטים. אם לא תבין את הכללי, אתה תמיד תתקע, איכשהו תגיע לבזל בסוף. כל תשובה היא בסוף תבוא מהכללי, אז צריך להבין את הלמה של הכללי. עכשיו, אם אתה שואל למה אני רוצה ולא את זה ולא את זה, זה בסוף יוביל אותך לשאלה למה המציאות היא כזו ולא אחרת. נכון. בסדר. זה כמו לשאול, לכן אמרתי לך, לשאול למה אני רוצה את זה ולא את זה, זה כמו לשאול למה עכשיו יום ולא לילה. אותו שאלה. אני זוכר שכששאלת אותי, מה אמרתי לך בהתחלה? איזה שאלה זאת? זה כמו לשאול למה יום ולא לילה. אתה לא הבנת את השאלה, אתה אמרת לי, לא, לא, אני רוצה לדעת למה אני רוצה את זה ולא את זה. מה ההבדל? אותו דבר. הבנת? בקיצור, כדי להבין את הדבר הבסיסי, למה אני רוצה לראות ערוץ 2 ולא רוצה סייר, שימצוא תשובה לשאלה הזאת, אם אתה רוצה תשובה שהיא תהיה סגורה הרמטית, כי הרי כל תשובה שתיתן, תגיד, כי פה יש תוכנית כזאת, ולמה אני רוצה לעשות את זה? אוקיי, כדי למצוא תשובה מוחלטת לשאלה הזאת, אתה צריך בעצם להבין למה העולם קיים. איך הגעתי ללמה העולם קיים, ולמה אני רוצה לראות את התוכנית הזאת ולא זאת? עכשיו, למה שתשאל את השאלה? כי אם המציאות כרצונך, מה אכפת לך למה? אבל אם המציאות לא כרצונך, אז אתה אומר, רגע, למה היא לא כרצוני?
עכשיו זה דוחף אותך להבין למה המציאות קיימת, אתה הבנת? ואתה אם המציאות כרצונך, מה אכפת לי למה אני רוצה את זה? מה אכפת לי, מה שאני רוצה קורה, מה אכפת לי למה אני רוצה את זה? אבל אם זה לא כרצוני, רגע, למה אני רוצה את זה? למה אני רוצה לחיות אם בסוף אני מת? אם נגיד כל מה שאתה רוצה היה קורה, מה אכפת לך למה אתה רוצה את זה? לא מפריע לי, מה אכפת לי שאני רוצה את זה? אבל אם אתה מגיע למצב שאתה רוצה משהו שקורה אחרת, אז אתה אומר לעצמך, רגע, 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 למה אני רוצה ככה ולא אחרת? למה המציאות נגד רצוני? ואז אתה מתחיל להיכנס פנים ופנים ופנים, ואז אתה צריך להגיע ללמה בכלל קורה משהו, למה המציאות קיימת. והשאלה הזאת דוחפת אותך לשאלה יותר פנימית, היא שואלת אותך לנסות להבין מה בכלל קורה פה. מה זה מה שקורה פה? מה זה השינויים האלה? מה זה הזמן? מה זה מקום? שינויים זה צורות של זמן ומקום, מה זה זמן ומקום? ואז אתה בסוף מגיע לאיזה שכל שאין הבדל בין יש לאין, ואז אין שאלה. אז במכה אחת כל השאלות מושמדות. כי אם תגיד שאין הבדל בין דבר להיפוכו, אז אין הבדל בין סיבה לתוצאה, ואז אין שאלה למה ככה ולא אחרת. אבל אם תגיד שיש הבדל בין דבר להיפוכו, אז אף פעם לא תמצא תשובה מוחלטת, תמיד תמצא רק תשובות יחסיות. עכשיו, את סוף מה שאמרתי הבנת הרבה פחות, אבל כמה דברים הבנת. הדבר ראשון שהשאלה למה משהו, יש עליה תמיד תשובה, יש תמיד שתי שאלות. ודבר נוסף שכדי למצוא תשובה, וכל תשובה היא תמיד יכולה להיות תשובה יחסית, ואם אתה רוצה למצוא את התשובה המוחלטת, אתה צריך להבין באופן כללי את הלמה הכללי. לכל מי שואל, למה אני אמרתי לה ככה? אם אתה באמת רוצה תשובה סופית, צריך למצוא את הלמה הכללי של כל הדברים. אתה הבנת, אדוני? אתה הבנת? מה אתה הבנת? שהוא לא הבין. כאילו, כשאתה נתת לו תשובות, מה אתה מבין שנשאר לו פתוח? איך הוא מקבל תשובה מוחלטת? כי התשובות שלך הן נכונות באופן יחסי. הוא היו לו שתי שאלות. אחד, למה מלכתחילה זה ככה? ושתיים, למה זה שמלכתחילה זה ככה? זה גורם לכך שעכשיו יהיה ככה, למה לא אחרת? רגע, זה שלום שיחה? אה? שלום שיחה? הלאה, לאיפה? למה שנמשיך הלאה? זאת אומרת, אם אנחנו ממשיכים... למה שנמשיך הלאה? נו? כשאנחנו חוקרים את הסיבה של הסיבה של הסיבה של הסיבה, אוקיי, אנחנו מגיעים למצב שהסיבה הראשונה... אני מגיע למצב שה... שהסיבה הראשונה נבראתה יש מאין. הגעת לזה באמת? לא, ככה אני חושב. אתה חושב שתגיע לזה? לא, אני חושב ככה. מה זה אומר? מה זה אומר נוצרה? מה זה אומר? מה זה סיבה בכלל? איך סיבה יכולה להיווצר? מה זה סיבה נוצרה? מה זה סיבה נוצרה? מה זה סיבה שנוצרה? איך סיבה יכולה להיווצר? ולמה היא נוצרה? ולמה היא נוצרה יש מאין? לא, השאלה היא לא למה היא נוצרה. נו? השאלה איך היא נוצרה יש מאין. מי אמר שהיא נוצרה יש מאין? איך הגעת לזה בכלל? כי אם היא נוצרה מיש, אז זה גם עליה, אז זה גם עליה. על היש הראשון אני גם יכול לשאול, ממה זה נוצר, ממה זה נוצר, ואז אני מבין... זה אומר שזה נוצר יש מאין. שמה? מי החליט? אז אולי זה באמת נוצר יש מיש, ואין תשובה לשאלה מה הסיבה הראשונה, ואז אתה עבוד לנצח. אתה אומר, אם אני אגיד שזה נוצר יש מיש, אז אני אהיה בשאלה. נכון. אז לכן אתה אומר, אז בוא נגיד שזה נוצר יש מאין. אבל איזה חשייה מטופשת זאת? מה בגלל שאין לך תשובה, אז אתה אומר, בוא נחליט שזה נוצר יש מאין. כאילו, מה הקשר? יכול להיות שזה נוצר יש מיש, ואין תשובה לשאלה, מה הסיבה הראשונה? מה, בגלל שאתה לא מוצא תשובה, אתה אומר, טוב, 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 רגע, אם אני אגיד שנוצר יש מיש, אני אסתבך. אז בוא ננסה להגיד שנוצר יש מיין, ואז ניכנס ללופ אחר דרך אגב. כאילו, מה הקשר? אם זה נוצר יש מיין או יש מיש, אני צריך לבדוק בנפרד. מה זה קשור לשאלה שלך עם הסיבה? מה, בשביל למצוא תשובה לשאלה הזאת, בשביל זה אתה מעקם את המציאות? כמו אחד לא יודע למה הוא חי, אמר, אוקיי, לא יודע למה אני חי, בוא נגיד שזה אלוהים שנתן לי חוקים מה לעשות. אוקיי, סנדרת הנושא. זה לא עובד ככה. אתה מבין? תמשיך. מה יש להמשיך? מה זה סיבתיות בכלל? מה זה סיבתיות? מה זה סיבתיות? סיבתיות זה זמן ומקום. לא, סיבתיות זה לא נכון. חדר זה זמן ומקום. סיבתיות זה גם זמן ומקום. תקשיב, אני אסביר לך בקצרה. ולא באמת ניכנס לזה עכשיו, כי לא תצא מזה עכשיו. אם הייתי חושב שתצא מזה עכשיו, הייתי גם נכנס לזה עכשיו. תקשיב, בגדול, סיבתיות זה בעצם שינויים
שאתה רואה ביניהם קשר, שאתה חושב ש... אירוע אחד מחייב את האירוע השני לקרות. עכשיו, אתה צריך לנסות לראות מה יש מאחורי האירועים. מה יש מאחורי כל האירועים, כאילו, לנסות לראות, אוקיי, אם כל האירועים קורים בתוך זמן ומקום, מה גורם לזמן ולמקום להיות קיימים? אבל אין כבר דברים, אין נושאים אחרים. הבנו? כן. לא, אז אתה ממשיך לאותה נקודה, הזמן ומקום נותרו... מי הם? לא נכון, הם תמיד היו קיימים. אבל זה לא הגיוני. למי זה לא הגיוני? זה לא יכול להיות, כי... רגע, למי זה לא הגיוני? רגע, למי זה לא הגיוני? רגע, למי זה לא הגיוני? אם הזמן היה... אתה לא נראה לי למי זה לא הגיוני? אתה לא נראה לי למי זה... אז אל תגיד שזה לא הגיוני. אם הזמן היה קיים תמיד, זה לא יכול להיות, כאילו, אז מה היה לפני זה? לא, לפעמים היה עוד זמן, היה עוד זמן. לא היה לפני זה, שואל מה לפני זה? היה עוד זמן. אם אתה תיסע רחוק, לאיזה מקום תגיע? זה, ומה יש אחרי זה? עוד מקום, ומה יש אחרי זה? עוד מקום, ועשרה קילומטר שמאלה, מה יש? עוד מקום, וימינה? עוד מקום, נכון? כן, עד אינסוף, ככה. אבל אם זה עד אינסוף, אז אתה לא תוכל להגיד שזה... שזה סוף. שזה סוף וזה שזה נכון, סיבה. נכון, ולכן אתה נדפקת, אתה לא יכול למצוא את התשובה לשאלה. אז מה, לא מבין, אתה תעקם את המציאות כדי למצוא תשובות לשאלות שלך? אוקיי, בסדר, אז צהל בלך למציאות אחרת, מה זה התרמית הזאת? זאת אומרת, בוא נשקר, בוא נגיד שלזמן יש גבול, שלמקום יש גבול כדי שנוכל למצוא תשובה לשאלה מה הסיבה. זה חשיבה רצינית זאת. אתה יכול לדמיין שלמקום יש גבול? לא. מה זה אומר? מה הגודל שלו? אין סופי. אתה יכול לדמיין שהזמן התחיל מתישהו? תגיד שכן, תגיד שכן. זאת אומרת, אם הוא התחיל, אתה כבר בתוך זמן. מה זה זמן? שמים במקום? מה זה זמן? מימד כזה, מרחב, שבתוכו קורים דברים. אם אתה אומר, עכשיו הזמן נוצר, מה זה עכשיו? כאילו, לפני, אחרי. אז אתה עוד בתוך עוד זמן. אין אפשרות שלא יש זמן במקום, זה תמיד קיים. וזה סיבה ועוד סיבה ועוד סיבה ועוד סיבה ועוד סיבה עד אין סוף, ללא נקודת התחלה. אז מה זה שמים? האם זה נכון? זה שאלה אחרת. אז השניים זה הזמן, השניים שמתרחשים במקום. מקום זה חלל, נכון? מקום זה חלל. וזמן? לא, זה שאני לא מבין. המקום... מה אתה לא מבין? כאילו, אז איך אני מגדיר את הזמן? לפי המקום. המקום זה כל החלל, נכון? איך אתה מגדיר את המקום? חלל. לפי הזמן. רגע, שניים, מקום זה חלל, נכון? לא, זמן זה חלל. אז מה זה זמן? זהו, אני מחפש את הזמן. אתה לא יודע מה זה זמן? אני... שינויים במקום, זה ככה הגדרתי את הזמן. ומה זה מקום? שינויים בזמן. אבל איך בחלל יש מה שינוי, זה גם... איך בלי חלל יש שינוי? תראה, בלי מקום, אתה לא יכול לנוע בזמן. נכון. אבל בשביל זמן נמצא משהו... אם יש רק נקודה אחת, יכול להיות מקום? אם יש רק רגע אחד, יכול להיות מקום? ברגע אחד יכול להיות מקום? ברגע אחד. אם היה קם רק רגע אחד, איך יכול להיות מקום? כי ברגע אחד אתה יכול להיות במקום אחד, אז אין דבר כזה מקום. לא, למה? אם אני מגיד מחלל זה מקום? לא, אם יש לנו רק רגע אחד, קם רק רגע במציאות, אתה יכול לחוות מקום ברגע אחד? כן, למה לא? איך אתה חווה מקום? רגע זה משהו. נכון, אבל איך אתה חווה מקום ברגע אחד? רגע שנייה, רגע זה משהו? איך אתה חווה מקום ברגע אחד? רגע אחד אתה יכול להיות במקום אחד. אבל כדי שרגע אחד אני צריך מקום. בוא נניח שיש רגע אחד, אתה יכול להרגיש שיש מקום? אבל זה הפוך, אם יש לי חלל, אם יש מקום איזה רגע, אבל אם אין מקום אין רגע. גם אם אין רגע אין מקום. בשביל שיהיה מקום צריך זמן, כי הזמן נותן לך אפשרות לעבור בין דבר לדבר, ואז נוצר מקום. אם יש רק רגע אחד, אתה לא יכול לנוע, אתה לא יכול לנוע, אין מקום. אבל גם בשביל שיהיה זמן צריך מקום. כי אם לא יהיה מקום, לא תוכל לנוע, ואז לא יהיה זמן. הזמן זה אפשרות שינוי במקום? תגיד, אנחנו פה בחקר הזמן והמקום. אתה באמת רוצה להבין את זה? כן. למה? מה? למה? כי זה מושג שאני חי איתו, מושג הזמן. רבי נחמן אמר, יש שאלות מהחלל הפנוי. הוא אמר שכל הזמן והמקום לא מספיק לתת עליהם תשובה. כלומר, שגם יהיה לך את כל הזמן שבעולם, לא נספיק למצוא תשובה לשאלה הזאת. זה מה שכתוב. אז מה הפתרון?
אז איך אתה יכול בכל זאת למצוא תשובה לשאלה? הוא אמר שכל הזמן שבעולם לא מספיק לתת תשובה לשאלה הזאת. הוא אמר למה? כי כל תשובה שיתנו לך, תהיה על זה עוד שאלה. לא משנה את שואלים לך, יהיה עוד שאלה, עוד שאלה, עוד שאלה, עוד שאלה, עד לסוף זמן. אז איך הוציאים מהלופ? הוא אמר שיש ים חוכמה. ובים החוכמה יש רמזים. הוא אמר שהחכם שהוא מלמד, אז הוא עושה תנועות בידיים. ואתה צריך לשים לב לפי הרמזים שהוא מרמז לך בידיים, לפי זה להבין את התשובה לשאלה שהיא מחוץ לזמן ולמקום. זה מה שכתוב. צריך לשים לב לתנועות לידיים, לפי זה לדעת. זה מה שכתוב. כתוב, הרמזים שהחכם מרמז בים החוכמה. מה הכוונה? הכוונה היא שאני מנסה לרמז לך רמז שיש שכל אחר, שאולי אם תחשוב בצורה אחרת, אולי גם תצא מהלופ הזה. ללופ הזה אין תשובה. אין תשובה ללופ הזה. אבל יש שכל אחר, שאם אתה תקלוט את הרמז שאני מרמז לך, אני נותן לך רמזים, רמזים, אתה לא קולט. אני לא קולט אותם, אז אולי תן רמזים יותר רבים. פקות חשמל. מה שאתה רוצה. לא יעזור, גם זה נראה לי לא יעזור. נו, אז בכל זאת. תלוי בך, יש לך בחירה. אני גם אפילו אומר לך שאני אתן לך רמזים, מה אתה רוצה יותר מזה? אתה יכול עוד פעם? מה? אמרתי לך, אפילו קודם את התשובה, אמרתי לך בכלל אולי אין הבדל בין סיבה לתוצאה. ומי אמר שאין הבדל בין סיבה לתוצאה? מי אמר שיש? תקשיב. אבל לא משנה מה תגיד, אני צריך לעבוד את זה. שוש, אתה רואה את זה פה? כן. אתה רואה את זה פה? כן. אתה מבדיל בין הדברים? יפה, זה יוצר אצלך סיבה ותוצאה? כן. יפה, עכשיו, אתה מבדיל בין המצב שזה פה לבין המצב שזה פה, אתה מבדיל? מי אמר לך שיש הבדל? אולי אין הבדל ביניהם. תגיד, אז מה תגיד? אבל זה מה שאני רואה, נכון? עכשיו, אם זה היה פה, ואחר כך זה היה פה, היית יכול לשאול למה זה פה ולא פה? לא. יפה, אם זה היה יכול להיות רע, אבל עדיין יכולת לשאול למה זה פה ולא פה. בוא נגיד שכל החדר הזה מלא בנייר הזה, כל. יכולת לשאול למה הוא פה ולא שם? לא. אתה לשאול למה יש נייר ולא משהו אחר. בוא נניח שבכל המציאות כולה היה כאן רק נייר. כל המציאות כולה יש רק נייר. היית יודע מה זה נייר? לא, היית יכול לשאול למה יש נייר ולא משהו אחר? אין משהו אחר, מה אתה רוצה? עכשיו, מי אמר לך שיש פה עוד משהו חוץ מנייר? היית עוד בחיים שלך משהו חוץ מנייר? היית משהו בעולם חוץ מנייר? מה ראית נגיד חוץ מנייר? אותך. מה הם? מי אמר שאתה רואה שניים? אולי אתה רואה את אותו דבר, אתה מבולבל, אתה חושב שזה שניים? אתה אומר, לא הגיוני, אין מצב, מה, מה, זה לא יכול להיות. נכון? אני אומר לך, פה התשובה. בלא יכול להיות הזה, שם אני מסתתר את התשובה לשאלה. אתה רואה את זה פה? אתה רואה את זה פה. אתה אומר, אין מצב שזה באותו מקום. אתה רואה את זה פה, זה במקום אחד? אתה רואה את זה פה, זה במקום אחר, נכון? אולי נמצאים באותו מקום? אולי אתה מסתכל על אותו מקום בכלל? אתה אומר, לא יכול להיות, מה אותו מקום? זה מקום אחד, זה מקום אחר, נכון? אולי זה אותו מקום? מי אומר שזה לא אותו מקום? החושים. מי אומר שהחושים צודקים? שכל. מי אומר שהשכל צודק? אף אחד. זאת התשובה לשאלה, זה דרך לצאת מהלופ. אם לא תעשה את זה... ומה זה אומר פרקטית? אה? מה זה אומר פרקטית? כלום, תחשוב על זה בהיגיון, ואז נותן לך שום שאלה. זה אומר פרקטית שכאילו, שלקעתי, אם אני... אם לא תבדיל בין דבר לדבר, לא תהיה שאלה למה זה ככה ולא אחרת, כי אין אחרת. אם אין הבדיל בין דבר לדבר, אם הכל אחד, אין שאלה למה זה ככה ולא אחרת, כי אין אחרת. כדי לשאול למה, אתה צריך שיהיה שתי אפשרויות. כדי לשאול למה זה כך ולא אחרת, צריך שיהיה שתי אופציות. אבל אם אין שתי אופציות, אם כל אופציות זה אותו דבר, אז מה השאלה למה? אבל לא יכול להיות שזה אותו דבר, כי זו אופציה אחת, זו אופציה אחרת. אתה רואה כיסא פה? אתה רואה כיסא פה, זה נראה שתי אופציות? אולי זה בכלל אותה אפשרות בדיוק? אתה אומר, כן, במהות זו אותה אפשרות, בצורה זה לא אותה אפשרות. לא, לא. אולי בצורה זו אותה אפשרות? מה בצורה אותה אפשרות? אבל זה ימין, זה שמאל. מי אמר זה ימין ושמאל? אולי שניים אותו מקום. מה אותו מקום? אבל זה צדים, זה שמאל, זה למעלה, זה למטה. לא, אולי למעלה ולמטה, אתה מסתכל על אותו דבר. מה אותו דבר? מה, תשתגעת? אתה צודק, אתה חכם, אתה מסתכל על שני מקומות שונים, שיהיה לנו שאלה. אתה הבנת את זה? אם תהיה אמיץ להטיל ספק בכל המערכת, אתה תצא לשכל אחר, או אז לא יהיה שאלה בכלל. אבל אני לא מבין איך אתה...